ערב טוב, קהל נכבד. מה שלומכם, חולון? אנחנו שמחים, גאים ונרגשים כל כך לפתוח איתכן ואיתכם את עונת הקונצרטים החדשה שלנו. תזמורת ירושלים, מזרח ומערב. והערב, וואי, איזה קונצרט שיש לנו בשבילכם. לא, לא, אתם לא. אתם עוד לא מבינים. אתם לפני, אני קצת מקנה בכם שאתם לפני. אני אגיד לכם ככה. לפני כחודש וחצי, נתבשרנו. משרד התרבות צלצלו אלינו, לומר לנו שמדינת ישראל מכירה בתזמורת הזו כתזמורת המובילה בישראל. אלה. כלומר, מדינת ישראל מכירה בכך שלצד הפילרמונית יש מקום חשוב מאוד גם לתרבות הזו שתצא החוצה, שתייצג אותנו בעולם. ועל כן, תזמורת מובילה, כשרוצה לעשות קונצרט של מוזיקה יוונית. בדיוק, היא לא תביא איזה... תביא כוכבת, עזבו כמה היא גדולה ביוון, הכוכבת היווניה הכי גדולה כאן בישראל, חד משמעית. אבל לפני שאני אזמין אותה אל הבמה, מאחר ואני יודע שחולון ספציפית מדובר בקהל אינטליגנטי ומשכיל, פלוס. שאלה, עבור קונצרט יווני, איזה כלי חסר לנו על הבמה כרגע? נו, אמרתי לכם קהל, לא אמרתי קהל בחולון? באף אולם אחר לא ידעו לענות. אני מתכבד, אבל באמת, משורש כבוד עצום, להזמין אל הבמה מוזיקאי שגליקריה אומרת עליו, אני אומר את זה כך, כשהיא מגיעה לארץ, להופיע עם התזמורת המובילה הזו, או עם התזמורת המובילה השנייה, הבנתם. היא מגיעה תמיד עם נגן הבוזוקי שלה מיוון. אלא אם כן, הבחור הזה פנוי, ואם כן, כך היא אומרת, זה ציטוט, מה שהוא יודע לעשות על הבוזוקי, מעטים ביוון זוכרים איך עושים. אני מתכבד להזמין אל הבמה את וירטואוז הבוזוקי, צפי שלמה! ועכשיו, יש לי את העונג להזמין אל הבמה אישה שבמהלך העבודה על הקונצרט הזה הבנתי שהיא רואה בעצמה ובצדק כל כך הרבה יותר מרק זמרת יוונית. האישה הזו היא גשר אמיתי בין תרבויות. חשוב לה לבצע שירים מיוון שהגיעו לכאן, שירים מכאן שעשו את הדרך ההפוכה, ושירים בלדינו שהיא השפה שמחברת את שתי התרבויות. יש לי כבוד עצום להזמין לבמה אחת ויחידה את גליקריה! We'll be right back.
ανήκει και αφήνει. Ψημεκό κοινό φουλάρι κι η δικιά μου σαν λιοντάρι. Ναι, μαλά, να σακλάχ με αλά. Ναι, μαλά, άτια φαγωκά. Ναι, μαλά, να σακλάχ με αλά. Βαλκάνια και Κρήτη όλοι ας γυρίσει συνεφούλα κι Ιταλική στην Αυγούλα. Ναι, μαλάχ, να σακλάχ με αλάχ. Ναι, μαλάχ, άδεια φακοκάχ. Ναι, μαλάχ, να σακλάχ με αλάχ. Ναι, μαλάχ, σούρνα αλπισκάχ. From the Rebetiko movie. Aman, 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 oh, aman, aman, aman. Me de.
ψεύτικα τα λόγια τα μεγάλα. Τα πες με το πρώτο σου το γάλα. Μα τώρα που ξυπνήσανε τα φίδια, εσύ φοράς τα αρχαία σου στολίδια. Ψεύτικα τα λόγια τα μεγάλα, μου τα πες με το πρώτο σου το γάλα. Μα τότε που στη μοίρα μου μιλούσα, είχες ντυθεί τα αρχαία σου τα λούσα. Και στο βαζάρι με πήρες γύφτισα μαϊμού. Ψεύτικα τα λόγια τα μεγάλα, μου τα πες με το πρώτο σου το γάλα. Μα τώρα που η φωτιά φουντώνει πάλι, εσύ κοιτάς τα αρχαία σου τα κάλλη. Και στις αρένες του κόσμου μάνα μου ελάς, το ίδιο ψέμα πάντα κουβαλάς. Σου φόρεσα στεφάνι κι
נשמה, גם אנחנו חושבים. תודה, תודה. One and only. גליקריה. בעינייך אש בוערת, ליבי כולו שלך. יעני, סגה פה. אני אוהבת אותה. תודה נשמה, אני אוהב אותך גם מאוד. קצת מביך אותי ככה לפני כולם, אבל טוב. הסיבה שהסתובבתי, מעבר לזה שזה מאוד נחמד כל הגילוי האהבה ככה אחד לשני, זה באמת מחמם את הלב ובכלל, כי חם נורא.
זה שרציתי לדבר איתכם רגע על, על שני הקטעים הבאים שננגן. כי אנחנו נכנסים רגע לתוך ההארדקור של המוזיקה היוונית, ואנחנו הולכים להתעסק רגע, וסלחו לי על השפה המקצועית, במשקלים אסימטריים. מה זה אומר? ככה. אנחנו, במערב, כן? פה, במערב הפרוע, פה, מכירים שני סוגים של משקלים. משקל זוגי, למשל, 1, 2, 3, 4, כן? יונתן הקטן, 1, 2, 3, 4, כן? זה זוגי. אנחנו מכירים משקל משולש, כן? 1, 2, 3, 1, 2, 3, כל המילים, מסמ, 1, 2, 3, 1, 2, 3, כן? עכשיו, משקלים אסימטריים זה משקלים שבהם יש צירוף של 2 ו-3ים שמפוזרים ביחד. למשל, הקטע הראשון מבין השניים שנגן, במשקל שנקרא זבקיקו. עכשיו, כן, זהו, יש פה כבר כמה חבר'ה קלטתי שהם בקיאים בז'אנר. לטובת אלה מכם שלא, אני אספר שמדובר בגדול זבקיקו, זה כאילו זה הריקוד של סוף הלילה ממש. זאת אומרת, דמיינו השעה עכשיו 4-5 לפנות בוקר, שתינו כבד, כן, אנחנו כבר ערק, אוזו, מה שאת שאין, כל הרצפה צלחות. וצפי מוציא את הבוזוקי ומתחיל לנגן זה בקיקו, ואתה בעצמך נעמד פתאום, ואתה מתחיל, זה ריקוד שאין לו כוריאוגרפיה, כן? עכשיו, מבחינה ריתמית, אנחנו מדברים על שתי תיבות. הראשונה היא במשקל 4/4. זוכרים? 1, 2, 3, 4. זה אנחנו מכירים. השנייה, שבאה מיד אחריו, היא במשקל 5/4. שזה 4 ועוד 1. בגדול, מה שזה אומר, זה אומר, זה נשמע כמו, דמיינו איש שהולך ברחוב, כשרגל אחת שלו קצרה בערך ב-17 סנטימטר מהרגל השנייה. זה... משהו שם לא קורה בדיוק בזמן שאתה חושב שהוא אמור לקרות. הקטע שנגן אחריו הוא במשקל 9/8. זה כבר טיפונת יותר מורכב. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1,
אומר שאנחנו נתחיל לנגן אותו, אתם תתחילו למחוא כפיים ולא תהיו בקצב. ואז אנחנו ננסה ככה להפעיל אותך, זה לא יקרה ונתקדם. זה בגדול. אחר כך נעשה שיר שכולם מכירים בשני רבעים בשביל ככה להחזיר אותנו לשפיות. גליקריה, זה בקיקו, תהנו. Υπότιτλοι AUTHORWAVE
φωνάζει εμάς. Σ' αυτό το σπίτι μη χτυπάς, γιατί δεν ζει κανένας. Άνοιξε, μα άνοιξε, δεν σου χτυπάς. Το τελευταίο βράδυ μου απόψε το περνάω. Κι όσοι με πικράναν πολύ, τώρα που φεύγω απ' τη ζωή, όλα είναι ένα ψέμα, μια ανάσα, μια πνοή, σαν λούδι κάποιο χέρι θα μας κόψει. Έχει η ζωή, άνοιξα μια και μπήκα. Σεριάνισα ένα πρωινό, ώσ' που να'ρθεί το δειλινό. Από την άλλη
στόμα το μαγαζί. Θα φτιαχτούμε όλοι μαζί. Ο πάπης του Γιωργάκη δοξαριά θα σου κόψει τη μηλιά. Του Γιωργάκη δοξαριά θα σου κόψει τη μηλιά. Κι η Μαρίτα με το τέφι θα γελάει και θα σου γνέφει. Κι η Μαρίτα με το τέφι θα γελάει και θα σου γνέφει. Hey!
ρώτω καημό και ντροπή μου λέτε κι αυτή που γυρνάει και που ζει θέλω να ξεχαστεί. יש לה עבודה בזה, בחצר המלכה. ברור חוזרת, איזה שאלה. חבר'ה, אפשר להתרכז. יש לי פה פשוט חבורה איתי פה מקדימה, אני מרגיש כאילו אנחנו פה בערב נפרד מכל שאר הקהל, סלחו לי. פשוט הם מדברות איתי חופשי, כאילו אנחנו בשיחה. תמשיכו, תמשיכו, אני נהנה. יש לי חלוקת... תודה, נשמה, זה סוג של... תודה, תודה. זה חלוקת קשב משולבת עם הפרעת קשב, זה... יש משהו בעבודה שלי, במקצוע שלי, שזכיתי לעבוד בו, שמדהים אותי כל פעם מחדש. היכולת לדמיין משהו, לחשוב על איזה פנטזיה כזאת, משהו שבא לי לעשות, נגיד להופיע עם גליקריה, כן? ואז פתאום הוא קורה. כבר 13 שנה. כבר 13 שנה שזה קורה. ומעבר לזה שזה ממלא אותי בכל כך הרבה הכרה טוב, זה גם מאפשר לי לעשות דברים כמו הדבר הבא שאני הולך לעשות. את צפי שלמה אני מכיר כבר כמה שנים טובות. טובות מאוד אפילו. זאת אומרת, מאז שהכרתי אותו, השנים נהיו הרבה יותר טובות. ו... אני שומע אותו כבר הרבה שנים מנגן עם זמרות גדולות, זמרות גדולות עוד יותר, עם זמרים. ואני בעצמי כל הזמן מחכה, מצפה, מדמיין איך אני שומע אותו רגע לבד, בלי הקולות רקע שעושים לו. איך אני שומע רק את הדבר הזה, מנגן סולו עם התזמורת. כמו שהבנו כבר, לשמחתי העבודה שלי מאפשרת להגיד, אוקיי, זה מה שנעשה. הקטע הבא שנבצע לכם, קטע אינסטרומנטלי, שנקרא צ'יפטטלי. עכשיו, דיברנו על גליקריה כגשר, בגלל שמוזיקה, כמו מים נגיד או רוח, אין לה גבולות. היא הולכת איפה שהיא רוצה. וחלק נכבד מהשירים שאנחנו מנגנים הערב, ביוון, בטוחים שהם שירים יווניים,
בישראל זה שירים ישראלים, אז אלינור זה של ג'קי מקייטן בכלל. בטורקיה הם שירים טורקים, בבולגריה הם שירים בולגרים, שלא לדבר על זה שבלבנון ובסוריה הם שירים לבנונים או סורים, כן? בכל מדינה כתבו להם מילים בשפה של המקום, וזה הופך להיות חלק מהתרבות. כך גם מקצבים. למעשה, צ'יפטטלי, זה בעצם מקצב שאנחנו מכירים, לנו מוכר מהמוזיקה המצרית בעיקר. מה שנקרא בלדי או מקסום, זה וריאציה אחרת שלו. אבל אם תגידו את זה ליווני, הוא יגיד לכם, מה פתאום, זה צ'יפטטלי. זה כמו שתגידו לטורקי, עכשיו תיכנסו בטורקיה, באיסטנבול, למישהו, תגידו לו, תעשה לי קפה יווני, בבקשה. אוי ואבוי. עכשיו, עם כל הכבוד לבלדי, מקסום, צ'יפטטלי, מה שצפי עושה עם הדברים האלה, זה כבר אופרה אחרת לגמרי. אני מתכבד להציג לכן ולכם את אצבעות הנפץ. צפי שלמה! Thank you.
ήλιος το φεγγάρι και το φως μου το μονάκριβο στο λίτισε του κόσμου με λαχρινή ομορφιά μου πάντοτινή Πες μου ποιο είναι το πικρό παραπονό σου αν φύγεις δεν θα αντέξω στο χαμό σου με λαχρινή ομορφιά μου πάντοτινή אנחנו עוברים אל החלק במופע שנקרא שירים בעברית שגליקריה אוהבת. והשיר הבא, יש לי סיפור שאני חייב לספר לכם עליו, סיפור ששמעתי מציון קדם, המנהל של גליקריה, ומרגע ששמעתי אותו, אני לא יכול להאזין לשיר הזה פשוט כמו שהאזנתי לו לפני זה. יש לי איזו תמונה בראש שהיא מרגשת אותי כל כך שאני רוצה לחלוק אותה איתכן ואיתכם. יש זמרת, יוצרת, מלחינה וכותבת ענקית בישראל, נקרא לה גליקריה של ישראל לצורך העניין, שמה חווה אלברשטיין. חבר'ה למעלה, מה קורה עם כפיים לחווה אלברשטיין? אני לא מבין. תודה. לא, כי בגבעתיים אכולה יפה, אני לא יודע. חווה לא כותבת עבור אנשים אחרים. כותבת רק עבור עצמה. ובאורח פלא, שתי אנשים האלה נפגשו, התאהבו. משהו שהוא מעבר למילים, כי מילים, כמו שאתם שמים לב פה, מעבר לסגה פה, אין לנו הרבה... וחווה כתבה שיר בעברית עבור גליקריה. גליקריה את השיר הזה לקחה ליוון, והקליטה אותו בהקלטה היסטורית, באולפן הקלטות, נגנים מהשורה הראשונה, אחד החלילנים הגדולים ביוון, שאגב זו הייתה ההקלטה האחרונה שלו, שהלך לעולמו שבוע אחרי ההקלטה הזו. וההקלטה מסתיימת בשעה 3:00 לפנות בוקר, השיר גמור, וגליקריה אומרת לציון, אני לא יכולה לחכות, תתקשר עכשיו לחווה, אני רוצה להשמיע לה את השיר. עכשיו זה לפני הימים, זה לא ימים של וואטסאפ, וזה בוא נעביר לך את השיר, זה טלפון קווי, כן? ציון, לא יודע אם אתם מכירים, בחור... לא קטן. אומר לה, אני, גליקרי, אני מפחד. אני לא מתקשר לחווה אלברשטיין ב3:00 לפנות בוקר. גליקרי אומרת לו, אני מבקשת ממך להרים את הטלפון ולצלצל אליה, אני רוצה להשמיע לה את השיר, אני לא הולך לישון. וציון אומר לה, אני פוחד, אני לא מצלצל לחווה אלברשטיין. קחי, צלצלי אליה את. מחייגים לחווה אלברשטיין. הטלפון עוד לא מצלצל פעם אחת, והיא עונה, נו, מה איתכם? אני מחכה, אני לא הולכת לישון. משמיעה לגליקריה את השיר בטלפון. ואז מספר לי ציון קדם, והתמונה הזו לא יוצאת לי מהראש, איך שתי אנשים האלה, שתי אגדות, כל אחת עם עשרות שנות קריירה, כל אחת עם דורות של אנשים שגדלו על ברכי המוזיקה שלהן, שעיצבו את ה-DNA של שתי המדינות האלה,
משני צידי הקו, אחת באתונה ואחת בתל אביב, מקשיבות לשיר עוד פעם ועוד פעם, ובוכות, בוכות, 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 בוכות. השיר הבא שננגן קוראים רחוק רחוק. תהנו. עמוק עמוק בלב הער אדום הענקי ישן לו לכל חיה מקום מסתור מרוחות מש מן האדם ורק אני אין מוצאת מחבור ושקט בעולם בחלומות שלי אני רואה אותך כשתעורר אני בלישי ספק אמצא אותך ואצלך אמצא מחבום שינה אמצא שלווה ושקט לעולם כן, אצלך אמצא מחבום מושלם ומנוחה מן העולם לציפור הכי קטנה יש איזו דרך מתוחכמת להימלט מסכנה והיא לפתע נלמת לנמלה יש סדק צער לשוף הנגיד בין הסלעים לחברברת מכילה רכה ולזיקית צבעים בחלומות שלי אני רואה אותך שתעורר אני בלישון ספק אמצא אותך ואצלך אמצא מחבור מושלם אמצא שלווה ושקט לעולם כן, אצלך אמצא מחבור מושלם
ומנוחה מן העולם. צוקים קבועים או מחילות צמודות, רק אהבה טובה תשמור עליי, תגן עליי מסכנות. רוצים לראות איזה מילה אנחנו כן יודעים להגיד? לא, גליקריה. הרבה לחות. הרבה לחות. הרבה לחות. אני אגיד לה כשאני, אני רק עובד כרגע, אני באפחריסטופולי כרגע. השיר הבא שננגן, חלקכם מכירים את התזמורת הזו כבר לא מעט שנים, וכפי שבוודאי שמתם ושמתם לב, לאורך השנים היא הולכת ונהיית צעירה יותר. החברות והחברים בה צעירים, וחלקם דור שלא ידע את יוסף, או במקרה הזה שלנו את שלמה. והקטע הבא שנבצע, קטע יפהפה של שלמה בר. חבר'ה, לחב המחת, איפה שלמה? מאחורה? תודה. קטע יפהפה של שלמה בר. באחד הרגעים הכי מרגשים מבחינתי בחזרות, באמת, אמרנו, האישה הזאת היא גשר, זה לראות את האישה הזו שהגיעה אלינו מיוון, שיודעת להגיד בעברית, אני אוהבת אותך ולחות, זה, פה זה נגמר. מסבירה לנגניות והנגנים שלנו, החבר'ה שפחות מכירים, שבערי האטלס, כשהילד הגיע לגיל 5, היו לוקחים אותו לבית הכנסת וכותבים על לוח מעץ את כל האותיות בדבש ואומרים לו, חביבי, לקק. וככה, תורה שבפה תהיה מתוקה מטעם של דבש. השיר הבא קוראים אצלנו בכפר תודרה, תהנו.
אצלנו בכפר תודרה שבלב הרי אטלס היו לוקחים את הילד שהגיע לגיל חמש כתר פרחים עושים לו אצלי בכפר תודרה כתר בראש ומלבישים לו שהגיע לגיל חמש כל הילדים ברחוב חגיגה גדולה הורחים לו שהגיע גיל חמש אצלנו בכפר
עד עכשיו היינו בחלק במופע שנקרא שירים בעברית שגליקריה אוהבת, והנה הגענו אל הקטע במופע שנקרא שירים ביוונית שתום אוהב. תהנו. Thank you.
μεγάλη καλύβα μου μικρή. Από σένα κι από μένα άλλους δεν χωράει να μπει. Το δικό μου παπλώμα είναι για δυο άτομα. מפה הבגדים לזבל, ישר ככה. חבר'ה, תראו, צריך לדבר איתכם על משהו. עקרונית, באופן עקרוני הגענו, כאילו, אנחנו מתקרבים בצעדי ענק אל סוף המופע. לא יודע אם שמת לב, אחי, כל שיר פה זה 45 דקות, אנחנו, יש לנו את... אבל בגדול מה שאני אומר זה פעם אחרונה שאני מדבר הערב. זה ה... אני אנצל את ההזדמנות הזו בשביל לומר תודות למספר דמויות שבלעדיהן הערב הזה לא היה כל כך חד פעמי כפי שהוא עד עכשיו. אז בראש ובראשונה, הכי חשובות וחשובים במחילה מכבודכן וכבודכם כולן וכולם. כל אחת ואחד מחברי התזמורת המובילה בישראל, תזמורת ירושלים, מזרח ומערב.
תודה רבה לידי הנפץ, דינמית הבוזוקי, צפי שלמה! תודה רבה לחברת ההגברה והתאורה שלנו, רג'ואן! ולאיש הסאונד האחד והיחיד שבזכותו אנחנו נשמעים כל כך טוב, דודי בל, אוהבים אותך דוד! תודה ענקית לאיש שבזכותו הגברת הזו מגיעה לארץ כבר כמה עשורים טובים, ציון קדם! אנחנו נפגשים כאן, יש לנו תכף נסרין קדרי, נכון? בינת אל סולטן. איזה קונצרט הולך לחוט, בינואר, ויש לנו גם אבי ומדינה, נכון? דיוקן אומן, תחנות בזמן, מערכת גלי בן שלו, הולך להיות חם פה. דלרס בדרך. חכי. רק התחלנו מובילה, אני אומר, לפני חודש וחצי, תני לנו להניע. גבירותיי ורבותיי, בארמית אומרים, מעומקא דליבה. אני מעוניין להודות לאישה הזו, רמזתי על זה, הגשמתי חלום, פנטזיות, אני עושה. אתם לא מבינים את ההרגשה של לעמוד לידה ערב ערב על הבמה ולראות את הכוח שיוצא מהעיניים האלה ואת הקריזמה הזאת שבוקעת מכל נקבובית בעור שלה, מחיאות כפיים, כמה שמחת... רגע. כמה שמחתם עד עכשיו, תכפילו את זה בשלוש, ארבע מאות. גליקריה! לא משהו, טוב כהן! אני לא יכול להתעלם מזה שמכבד אותנו בנוכחותו. אתם יודעים, חשוב להגיד את זה בגלל, לא זוכרים, אמרתי לכם, סיפרתי לכם על זה שאנחנו התזמורת המובילה בישראל? בטוחים. זה כאילו שאנחנו הכי טובים מכולם. זה, כן, התזמורת המובילה, כאילו כל אי ראשונה, ואז יש, כן, הבנתם את ה... אז למה אני אומר את זה? כי חשוב בזמנים כאלה לזכור את האנשים שהיו איתנו, גם אז היינו מובילים, רק שאני בעיקר הובלתי נגנים באוטו שלי בחזרות, כי לא היה לנו כסף אפילו להסעות, עד שהאוטו מת, מת. יום אחד הוא פשוט מת, השארתי אותו ככה והמשכתי ללכת, הוא עד היום איפשהו בצומת אלית. מכבד אותנו בנוכחותו חבר הוועד המנהל של התזמורת, שבימים קשים היה שם בשבילנו, וכמה כיף שהוא חוגג איתנו הימים הטובים, מר יורם כהן, ערב טוב לך אדוני. ועכשיו, אתם יודעים, כשבונים מופע, אז יש מה שנקרא הרשימה הגדולה. זה גליקריה ואני מדברים פעם ראשונה, שופכים את כל השירים שיכולים להיות במופע. זה נראה לי טוב, זה חייבים, זה אני מאוד אוהב, מה אתה אומר ננסה את זה, מה אתה... ואז לאט לאט מתחילים לצמצם, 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 עד שמגיעים אל הרשימה הקצרה, מה שבאנגלית קוראים set list. עכשיו, אנחנו, כשהגענו לרשימה הקצרה, פתאום הבנו שנשארו לנו כל כך הרבה שירים שאי אפשר לוותר עליהם, שמה עושים? מה עושים? בדיוק, לקחנו חלק נכבד מהם, דחפנו את כולם למחרוזת אחת ככה, ואיתה נסיים את המופע. למחרוזת הבאה קוראים מחרוזת שמחים. חבר'ה, תהיו שמחים, כמה אנחנו אוהבים אתכם חולון. איזה פתיחת עונה, תודה. Feliz να μ' αφήσεις κι άλλα
Έχω συνηθίσει να μετρώ η θλίψη κι ας αγάπησα σε γελαστικά και τη μοίρα μου καταραστικά, καταραστικά. Φύγε, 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 φύγε. Και μ' αγαπάς αφού σ' αγαπώ και
gavurum sina nai nai opa ni nai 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 nina nai nai sina nai gavurum sina nai nai opa ni nai nina nai nina nai nai sina nai gavurum sina nai nai Ψευτικό δουλειά Πρέπει λίγο να χαρούμε Συνανάει για βουρουμ, συνανάει ναι Πρέπει λίγο να χαρούμε Συνανάει για βουρουμ, συνανάει ναι Όπα νινα νινα ναι, νινα ναι ναι Συνανάει για βουρουμ, συνανάει ναι Όπα νινα νινα ναι, νινα ναι ναι Συνανάει για βουρουμ, συνανάει ναι Όπα νινα νινα ναι, νινα ναι ναι Συνανάει για βουρουμ, συνανάει ναι Όπα νινα νινα ναι, νινα ναι ναι Συνανάει για βουρουμ Hallelujah,
Άρχισα μπεχή Ιερουσαλάιμ Μετ Αδόνα Αλλελή Ελόα שפכי ירושלים מת אדוני העלי אלוהייך ציון ברכי שעורייך פרח פנייך בקרבך פרח פנייך בקרבך פרח פנייך בקרבך הללי הללי אלוהייך ציון
תודה, תודה רבה.